רמלה, ערב טוב קהל קדוש. בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שהגיע לכאן בכל הברכות כולם ובכל מילה דמיטב אמן ואמן. כל השיעור הזה מוקדש לעילוי נשמת נקדם בת פנינה ולרפואת תמרה בת בלהם, יהודה בן נקדם, רפאל בן ניסן, ניסן בן טוביה, טובה, רוזה בת נקדם, ולהצלחת כל משפחת יושביה וכל הקהל האהובים ואוהבים שנמצאים כאן הערב הזה, אמן. אמן. התבקשתי על ידי מזמין הערב לדבר על נושאים מרכזיים ממש חשובים, לפחות למזמין הערב ולמשפחה, ואני אנסה קצת לשלב בין הדברים שהתבקשתי, במיוחד לזמן שלנו, לדור שלנו ולתקופה שלנו, שאני חושב שאנחנו נמצאים בתקופה הכי לא נודע שיש בארץ שלנו, בעולם בכלל, ובכלל, מי שלא תשאל אותו, מי שלא תדבר איתו, יש לו, אין לו, חסר לו יותר מדי, כל מי שאתה לא שואל אותו אומר חשמה, הגענו לקטסטרופה. אנשים לא יודעים מה יהיה מחר, מה יקרה עוד דקה, ויותר גרוע מזה אומרים לך. עכשיו ישבתי עם בחור שהוא איש שאני מאוד אוהב. ישבנו פה במסעדת אביקו בשרים, הוא חבר, הוא אח, הוא באמת איש שאני, הוא תמיד נותן לי כוח להמשיך לדבר את מה שמדבר בלי לעשות הנחות. ולא, הוא לא חרדי, הוא גם לא רב, הוא אדם חילוני כביכול, אבל חילוני שאוהב תורה, יהדות וישראל. הוא יד ימינו של אייל גולן, עדי לאון. הוא ישב איתי עכשיו ואמר לי, דבר אחד אני מסכים איתך, דבר אחד היינו עם בוחור שלנו, דבר אחד אני לא רק מסכים איתך, אני אומר לך ודאי, אנחנו בדור גמור. אנחנו בדור גמור. אני נמצא בפנים, אומר, בעומק. אני נמצא בהכי למטה, אני רואה את זה, אני שומע את זה משם. אנחנו בדור הכי גמור שיש. אומר לי, רק הרב, אני לא יודע מה יהיה עוד 5 שנים. אם לפני 5 שנים, מסתכלים אחורה 5 שנים, ולפני 5 שנים אמרנו מה יהיה, אז אני אומר לך היום שלפני 5 שנים עוד היה מצוין לעומת היום. מה יהיה? כולם מדברים על כולם. כולם מלכלכים על כולם. כולם גומרים את כולם. אין אנשים נאמנים. אתה מסתכל על מה הולך בחוץ. אפילו חברים. אין נאמנים אחד לשני. שלא נדבר חס שלום, לא במשפחה הקדושה הזו. אבל אין אחים נאמנים אחד לשני. היום אח אוכל אח. אח שם מקל לאח. אח מקנה באח. בעל ואישה. שפעם זה היה פשוט, לכבד אישה, לעשות כבוד לבעל. אין כבוד יותר, אין ערך יותר. גבר רוצה להיות כבר לא גבר, ואישה רוצה להיות גבר. אין יותר כבוד אחד לשני. אין יותר כבוד בין בני אדם. מסכן, נפל, במקום שתרים אותו, תעזור לו. צוחק עליו, מבסוט, ידעתי שהוא ייפול. חיכיתי שהוא ייפול. זה לא בני אדם. איך אמר לי בחור מהשווקים בצפון, בנהריה? אמר לי, רבנו, אני נמצא בשוק. תאמין לי, אצלנו כל יום משתנים דברים. יש היצע וביקוש. יש חסר, יש, אין, יש, יותר מדי. אומר, יש דבר אחד שאין היום. בשוק יש הכל, רק דבר אחד חסר. חסר בני אדם. אנחנו באנו ממקומות של בני אדם. באנו משורש של כבוד. באנו משורש של לכבד אנשים. באנו משורש שלפעמים אומרים את האמת, לפעמים אומרים דברים קשים, לפעמים עוברים דברים קשים, אבל לא שוכחים לכבד אנשים. היום שוכחים לכבד אנשים. תסלחו לי על מה שאני אומר, אני לא פונה אליכם. אני רק מדבר איתכם.
אבל היום אבא שוכב בבית חולים. הילדים שלו עושים טובה שבאים ומבקרים. אנחנו גדלנו בבית שאבא שוכב בבית חולים, אז חיים בתוך הבית חולים. נושמים, אוכלים, אה? שמים לך כיסא ליד האבא לשבת לידו עד שהוא לא יוצא מבית חולים. היום רבים, מי בא יבקר את אבא בבית חולים? מי יעשה משמרת בשביל לבוא? באיזה שעה? ועוד יש לו ריב עם אח שלו, סכסוך. אתמול אני הייתי, עכשיו תורך. איבדנו כבוד מינימלי של בני אדם. אני כבר לא מדבר יהודים, גויים. תסלחו לי שאני אומר לכם, אתם פה שכנים ברמלה עם הרבה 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 ערבים. ואני רוצה להגיד לכם, את השיעורים שלי שומעים גם ערבים, ואני אומר להם בפנים, לא מתבייש, אני אומר את זה גם לכם, לא עליכם. אבל לפעמים אני רואה יהודי שמתנהג כמו ערבי, וערבי שמתנהג כמו יהודי. היום בבית משפט, מגיע אבא למשפט, לשופט. אבא שחינך את הילדים שלו, לא הרשה להם לעשות שטויות. אז נתן סתירה קטנה לילד בגיל צעיר, כדי שילד יתעורר לחיים. היום הם מסכימים לעצמם לעשות כל מה שהם רוצים. הכל מותר לילדים. אתה אומר להם מילה, אוי ואבוי, אסור להגיד מילה. למה? המדינה הזאת זה מדינת משטרה. זה מדינת עובדת סוציאלית. זה מדינה שהכל מותר בה. לעשות תהלוכת ספר תורה, אסור. לעשות מצעד גאווה, חייב. לחנך פה את הילדים, תיזהר. אבל לתת להם להיות כמו ממזר, זה מבורך יותר. זו המדינה שלנו. מדינה שלא נותנת לבני אדם להיות בני אדם. לא לנשום, לא לחיות, לא להתנהג ולא לחנך אותנו להיות בני אדם. אז בא אבא שחינך את הבן שלו, שלא יהיה ילד מטומטם או ילד מתוסכל או ילד רע. חינך אותו. חינוך שאני קיבלתי עם גאווה. אני עד היום מצליל של הסתירה לא עוזב לי את האוזן. אבל לפחות אני הולך ישר. לפחות אני הולך מאושר. והולך עם תודה לאבא שלי, שלא היה לו הנחה לחנך אותי. הוא לא עשה הנחה בליישר אותי. עומד שופט יהודי, ואומר לאבא, אתה הרמת יד על הבן שלך, אתה תישאר בתא המעצר עוד יומיים. 6 ימים אבא יושב בתא המעצר עם ג'וקים, עם אנסים, עם עבריינים, פושעים, בגלל שהוא חינך את הבן שלו בחיים. וביום השישי שהוא עצור ממוצאי שבת, כבר יום חמישי, יושב מולו שופט ערבי, אדם בן 50 ו-60, ואומר לו, אני לא מבין מה אתם רוצים מאבא, הוא חינך את הבן שלו. הבן שלו ילד שהוא עשה בצורה מסוימת, אני גם לא מאמין שהוא היה אלים איתו, הוא פשוט חינך אותו, מה הבעיה? לא הבנתי. שחררו את אבא בבקשה. שופט ערבי, מבוגר, עם כבוד, תקרא לו אולי פרימיטיבי, אבל הוא נורמלי יותר מהיהודים שיושבים שם לפעמים. שיהודים נהיו רעים ליהודים, אתה רואה ערבי שמבין את היהודי, אומר זה כבוד המשפחה, זה כבוד האבא, זה חינוך הילד. אז מתוך הסיטואציה שלנו, מתוך המצב שלנו, באים שואלים אותי, איך מגיעים למצב שמחזירים את העשרות שנים אחורה לדור שלנו וקדימה? ואני אומר להם, זה כל כך פשוט. אני יושב עם אנשים חילונים, רחוקים. הם לא, אין להם מושג איך מניחים אפילו תפילין. ואתה יודע מה הם אומרים לי? אומרים לו שאיבדנו כבר ערכים. איבדנו צלם אנוש. יש פתרון, תן לנו אותו. אני אומר להם פתרון אחד. תשאירו את השמש בחוץ. אל תכניסו אותה הביתה. שלמה המלך בספר משלי כותב, אל תראוני שאני שחרחורת.
אל תראוני שאני שחורה. אל תסתכלו עליי שאני לא בסדר. אל תסתכלו עליי שאני השחרתי, שאני נהייתי דוחה, מגילה. למה הוא אומר? שמה גרם לי? שמה ששמה? מה המשך? מה זה שזפתני? מאיזה לשון זה? שזפתני השמש. מלשון שיזוף. אדם רוצה, הוא בהיר, הוא רוצה קצת לא להיות לבן, קצת להיות, מה הוא עושה? הוא הולך לחוף ים, עומד קצת בחוץ, מה הוא עושה? הוא משתזף. שזפתני השמש. אומר שלמה המלך, אל תראוני שאני שחרחורת. אני הייתי בחוץ. הבחוץ שרף אותי. הבחוץ גמר עליי. הבחוץ השפיע עליי. הייתי לבנה, לבן זה טהור. הייתי נקייה. יצאתי החוצה, נהייתי שחורה. נהייתי מלוכלכת. זה לא אני. זה השמש ששיספה אותי. אני תמיד אומר לאנשים, רוצים פתרון? אל תכניסו את הבחוץ הביתה. אתם יודעים, אתמול ישבתי ברחובות בשיעור תורה. אמרתי להם דבר פשוט. למדנו קצת? קצת מוסר וקצת הלכה עם הרבה דרך ארץ. אתם יודעים מה שאלתי אותם? שאלה יפה. איפה שמים מזוזה שנכנסים הביתה? בחוץ או בפנים הבית? בפתח הבית, איפה המזוזה? בחוץ או בפנים? אני עכשיו נכנס הביתה, דלת ראשונה. סגרתי דלת, המזוזה נשארת בחוץ או בתוך הבית? בחוץ. סגרתי דלת, רואים מזוזה? כן, לא. לא רואים מזוזה. אז המזוזה איפה? היא בחוץ. עכשיו אני יושב בסלון. נכנס לחדר שינה שלי, אני סגרתי חדר שינה. המזוזה שהייתה בהתחלה, היא בתוך החדר או מחוץ לחדר? זאת אומרת שהמזוזה איפה נשארת תמיד? בחוץ. אומר רבי נחמן מברסלב, למה המזוזה נשארת בחוץ? כדי שתדע שאם אתה באת מבחוץ לבפנים, תשאיר את הבחוץ בחוץ, ותיכנס בפנים קדוש וחדש. כתוב לך שמה ישראל, השם אלוקינו, השם אחד במזוזה. לפעמים אתה נמצא בחוץ, אין מזוזות שאתה הולך. הבחוץ שורף. שמש. אתה נכנס הביתה, דבר אחד, תשאיר את הבחוץ בחוץ. אל תכניס את הבחוץ הביתה. כי איפה יש שמש? בחוץ או בתוך הבית? יש שמש בתוך הבית? אדם בתוך הבית, הוא ישתזף או שהוא יתבהר? למה? השמש איפה נמצאת? אתה רוצה לא להיות שחור, לא להיות שרוף, אל תכניס את השמש הביתה. אל תכניס את הבחוץ לתוך הבית שלך. והיום לצערי, אני אומר לכם את זה בצער גדול, מכניסים את הבחוץ הביתה. את כל הלכלוך שיש בחוץ שמים בתוך הבית. את כל הלכלוך שהוא ראה בחוץ הוא מביא הביתה. את כל השטויות שהוא שמע בחוץ הוא משמיע בבית. אחרי שאתה משמיע בבית, מה קורה? זה יוצא שוב החוצה. אומרת הגמרא, ילד שמדבר נבלות בשוק, זה כי הוא שמע את זה בבית. ילד שמדבר לא יפה בשוק, בחוץ, הוא שמע את זה אצל אבא ואמא. מאיפה אבא ואמא הביאו את זה? מבחוץ. אל תכניס את הבחוץ הביתה. תשאיר את הבחוץ חוץ, את הבית תשאיר בית. ארץ ישראל נקראת ארץ ישראל, ארץ הקודש. אם אני יוצא עכשיו לאוזבקיסטן, אני נקרא, מה עושה? יוצא מחוץ לארץ. כל הארצות נקראות חוץ לארץ. והארץ נקראת? ארץ. למה? הארץ היא פנים, הלב, הקודש. מחוץ לישראל זה נקרא חוץ לארץ. בתוך הבית יש, צריכים להיות, מלאכי השרת. על המזוזה כתוב שדי. מה זה שדי? שומר דלתות ישראל. אומר רבי נחמן, בתוך הבית צריך להיות מלאכי השרת ששומרים על הבית. מבחוץ לבית מי נמצא?
מלאכי החבלה, הם נקראים שידין. אתה יודע מה קורה לבן אדם ששוכח את תורת ישראל? שין דלת יוד זה שומר דתות ישראל. תוריד את ישראל, מה נשאר לך? שד. אתה מכניס שד הביתה? אתה מכניס חוץ לקודש? אתה מכניס תומה לקודש? לפעמים אני אומר להורים, השתגעתם? מה קורה איתכם? להביא טלפון לילד זה לגמור אותו. להביא טלפון לילד זה להרוג את הילד, זה לשחוט את הילד. אני רק אקריא לכם, אולי תגידו, לפחות שלא אני אמרתי. לא יגידו מחר, חרדים, דתיים. לא, לא, לא דתיים וחרדים. ערוץ חדשות כאן 11. עומדת גברת. יש פה ילדים, אז אני קצת אזהר במילים שלי. אבל אני רק אגיד לכם שמה שהיא אומרת זה מה שאנחנו לא חלמנו לראות, או שהתביישנו לראות. הם בגיל 8 כבר יודעים איך זה נראה בעל פה. והיא אומרת ש-50% מהילדים בדורנו המחזיקים את המכשירים בידם, בממוצעת הגיל 8, 50% מהם רואים את זה באופן קשה ורציף. את הסרטים ואת הדברים המכוערים ביותר. אני לא מדבר על סדרות, אני לא מדבר על חיבוקים ונשיקות. אני מדבר את הרע מכל בכל בגיל 8, הם כבר רואים וצופים בעזרת עצמם. בגיל 8. 50% מאותם ילדים עד הגיעם לגיל 12. 50% מהם כבר מתנסים בדברים האלה בכוחות עצמם ושולחים את זה לאחרים. ילד בגיל 12, ילדה בת 12, שולחת עצמה סלפי לעצמה, תמונות של עצמה, שולחת לאחרים. ועד גיל 18, 80% מהנוער הופך להיות מכור למעשים מגונים עם הגוף שלהם בשליחה לאחרים. 80% מהנוער עד גיל 18 עושים עם עצמם דברים ושולחים לאחרים. זה לא רב, זה לא דת אומרת, זה ערוץ חילוני גמור, חינוכי, אומר על הילדים החינוכיים שיש היום. ואתה שואל את עצמך, אני בן 38, אתה בן 40, ו... גם אנחנו הבאנו ילדים, וגם אנחנו ראינו חיים, וגם אנחנו החזקנו מסכים, וגם אנחנו ראינו דברים. אבל כשראינו דברים לא צנועים, אני לפחות בגיל 16, אבא שלי היה סוגר לי את העיניים, או שהוא אומר לי, פקומנו תוזחדי, לחדר כנס. זה לא בשבילך. היה גבול. היה כבוד. היה ערך לגוף שלנו. תראה סבתות בוכריות. עד היום לא תראה שערות ראש שלהם. עד היום תראה סמלות. עד היום תראה כבוד. עד היום תראה, הנה, איך היא נראית. אני לא, באמת, אילן, תן לי, תן לי. תן לי, תן לי רגע, תן לי, תן לי, תן לי, תן לי, שיראו את זה בבית, תן לי. לא, זה בסדר. איך נראית האמא הזו? סמלה, מכובדת, מכוסה. איך נראות הילדות היום? שיער פזור, כל יומיים עושה כדי להיות יותר יפה. איזה בגדים, אם תיקח בגדים של האישה הזאת, ותיקח בגדים של הילדה, זה לא 10 גרם מהכמות שהיה לה. אין כבוד. אין ערך. אין מינימום, רספקט מינימלי. הגוף הזה נהיה זול. מוכרים אותו בזול. היום ילדות בורחות כדי לטעות. פעם היו בורחות כדי לטעות. היום הן רוטפות כדי לטעות. איפה כבוד שלנו? עכשיו אני לא פונה לילדים פה שהם בולבלים, הם נוער. מה זה נוער? הם מתנערים. נוער מלשון מתנער. הוא מתנער, אבל אנחנו בחורים. אנחנו בחורים, אנחנו כבר בוחרים, אנחנו בוגרים, אנחנו כבר התגברנו, יודעים מה יש בחיים. איפה אבא ואמא?
איפה ההורים? איפה הכבוד שלנו? איפה הכבוד של בן אדם? הכל מתחיל מהבן אדם, מאיך שהוא לבוש, מאיך שהוא נראה, מאיך שהוא מדבר, מאיך שהוא מתנהג. ילדה היום בגיל 14 מקללת, מדברת עם כללות, כותבת הודעות מגילות, שולחת תמונות של ערומות. זה דור, זה נוער, זה גיל, זה בני אדם. חתולה יותר מתביישת מילדה היום. ובסוף האבא מתבייש. בסוף האבא יושב מבויש. בת שלו בגיל 17 בהיריון. לעשות הפלה זה רצח. לחתן אותה צריך כבר סמלה עם בטן. עכשיו הוא לא רוצה. עכשיו איך? מאיפה זה התחיל? מהבושה. שאין גבולות. שאין חינוך. שאין הסברה. שהכניסו את השמש הביתה. זאתי השמש ששרפה, זאת השמש שלפני אלפי שנים כתובה. אל תראוני שאני שחרחורת, ששזפת נהיה שמש. אתה מכניס את השמש הביתה. הבחוץ גמור, לך תראה מה היום מדברים בחוץ. על מה כולם מדברים היום? כולם מדברים על אותם נושאים, אותם דברים. אני עכשיו יושב עם בחור חילוני, אבל אוהב תורה. אני אומר לו, עדי, איך זה הגיוני? לפני כמה ימים שלח לי בחור הודעה, אמר לי, הרב, אתה לא תראה, אתה גם לא יכול לראות, ואתה גם לא צריך לראות. רק יש בחור שיש לו כבוד לדת, אבל הוא עשה קליפ עם איזה אחד. כל הקליפ, בנות, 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 וכולם ערומות, ערומות, בריחות, עפים. כל הקליפ, רק בנות. רק בנות, להזמין בנות, לקרוא לבנות, להיות עם בנות, לשגע בנות, לחרפן בנות, להפשיד בנות, להיות עם בנות, להיות על בנות, ולהלבין את הבנות. אומר לי הרב בשלושה ימים, מעל מיליון ילדים ראו את זה. עשרות ומאות ילדות, בחורות, ערומות, עם בגדי ים, מאות קופצות על שתי בחורים. אתה יודע, ילדה מסתכלת על זה, בת 14, היא אומרת, יא, איזה כיף להיראות כמו ולהצטלם כמו ולהיות לידו ולהיות שלו ולהיות איתו. אנחנו לא המצאנו את זה. עיניים רואות לב חומד. עיניים של אדם רואות, הוא רוצה גם להרגיש, הוא רוצה לחוות, להיות, לעשות. בעקבות מה? בעקבות העיניים. אומרת הגמרא, מעטים, מעטים, סומים, שחוטים לאלוקים. תראה אדם עיוור, כמה פחות, הוא כמעט לא עושה חטאים. כי העיניים שלו רואים שחורים. אדם עיוור, לא תראה עיוור עומד מצד הגאווה. לא תראה עיוור עושה שטויות. לא תראה עיוור בוגד באשתו. לא תראה למה, סגור לו בעיניים. כי כל המחלה שלנו זה מהעיניים. ומה נותנים לילדים לראות? מכניסים להם שמש הביתה? מכניסים מסך, שמים בסלון, יושבים, רואים סרטים, חיבוק. ילדים, ילדות צריכות לראות את זה. יש ערוץ אחד בממיר הזה שהוא חינוכי. תראו לי, אם תגידו לי, וואלה, תגידו לי, הרב, יש. ערוץ אחד. שמלמד כבוד לאבא ואמא, יש ערוץ כזה? יש ערוץ שיש שם סרט איך לעשות כבוד לאמא? לדעת אמא זה מלכה, אבא זה מלך. אתה פעם עשת בשלט שלך 999 ערוצים. פעם מצאת ערוץ אחד שאומר לך איך לכבד את אשתך? איך לשמור על האהבה עם אשתך? איך אישה צריכה להיות לבעלה? היום אישה רוצה להיות גבר. היום אישה רוצה שוויון. הוא אומר, תגיד, אני לא רוצה ללדת, אני רוצה שגם אתה תלד. למה אתה לא בהיריון? אם אתה לא יכול, גם אני לא יכולה. טמבלית. אבל לשם זה הולך. אין, רבותיי, תשכחו. אם יהיה שוויון, זאת תהיה מדינת הגאווה. כל המדינה תהיה גאה. צריך להיות, יש כלי, אישה, זה גוף שונה. גבר, זה גוף שונה. אישה, טבע שונה. גבר, טבע שונה. אישה, מה רוצה כל היום?
תגיד לי שאני יפה. תגיד לי שאני הכי יפה. עכשיו, אתה אומר, ריבונו של עולם, איפה בת? בת 80, שתי שיניים, ארבע שערות, עוברת לידה דוגמנית בת 20. היא אומרת לי, אני יותר יפה ממנה, נכון? זה אישה. מי מלמד אותנו לכבד אישה? תורה. מי מלמד אותנו לדעת מה זה אישה? מה זה גבר? מה זה ערך? מה זה קדושה? מה זה טהרה? מה זה נידה? מה זה קודש? יש ערוץ כזה? יש ערוץ שפעם ראיתם סדרה, אם יש חולה לרוץ לבקר אותו? יש ערוץ כזה? מצוות ביקור חולים, בוא נלמד אותה היום ביחד כולנו בערוץ. היום מלמדים אותך איך לעשות אנשים חולים. איך לגרום להם לקבל התקפים ומחלות. איך לעשות להם שיימינג. איך לעשות להם, איך לעשות מלחמות. מי מלמד אותך שלום? יש רק מקום אחד שמלמד. זה הספרים. זה שיעורי תורה. זה רבנים. הרי בסוף שכולם מה? מתגרשים. לאן הם רצים? לעשות שלום בית אצל הרב. למה לא חיים לפי מה שהתורה כתבה? למה נזכרים בה רק בסוף בצרה? כי הכניסו את השמש הביתה. הכניסו את האסור למקום ששם הכל מותר. כל מה שביקש ממני, אלי היקר, אני יכול להגיד לכם, לשון הרע, כבוד האדם, כבוד האישה, כבוד הבעל. כל זה מתחיל מהחינוך בבית. כל זה מתחיל מהאימהות האלה, שנתנו דרך שאיבדנו אותה. פעם סבתות היו, לא יוצאות מהבית עד שלא הכל סגור. היום ילדה לא יוצאת מהבית עד שלא הכל פתוח. פעם אבא היה נכנס הביתה, היו עומדים, מחכים. היום אבא נכנס הביתה, כולם בודדים, משחקים. פעם אבא לא היה מבקש, היה מקבל. היום אבא מבקש, הוא מקבל, תעשה לעצמך. מאיפה זה התחיל? זה התחיל רק מבחוץ. אבל את הבחוץ הזה הכנסנו אותו הביתה. שרפנו את הבית, הכנסנו שמש הביתה. עכשיו אני רואה את הילדים, את הילדות, מסכנים, מסכנות. אומר לכם את האמת, אני לא מאשים אותם. אני מאשים את ההורים שהכניסו להם הביתה טלוויזיה ומכשירים. שאיך שהם פותחים את המסך, הם גולשים. הם מה זה גולשים? אבל הם גולשים עמוק. הם גולשים יותר עמוק עם מה שאתם ראיתם עומק של ים בחיים. כי למקומות שהם גולשים וצוללים, זה מצולות ים של החיים. רק אבא, משוגע, נותן לילדים שלו את השמש בבית. אני זוכר, ההורים שלי היו יוצאים לאיזה יציאה, אז היה לבית של חברים, שם היו אוכלים, שם שותים, עושים מה? מנטי, פלוב, קפקז עם דושפרה, יחני, זה עושה היום את זה, מחר את זה. ככה היו חוגגים. זה היה המסעדה, זה היה הבילוי של החיים. ללכת לחברים, לשבת לאכול, 100 גרם, 100 גרם, לשתות. בינינו ליהנות. יוצאים, מנשקים, מחבקים, הביתה חוזרים. היום זה לא הנאה. היום זה כבר לא קיים. היום הולכים לברים, שותים, משתכרים, נוגעים במי שאסור, בוגדים, מתמסטלים, נגמרים. בבוקר מתעוררים ולא זוכרים מה עשו בלילה עם אחרים. אני אצלי בבית, יש לי דרך. אני את השמש הזו משאיר בחוץ.
ואם היא טיפה תנסה להיכנס הביתה, אני מיד אסגור את הדלתות ואת החלונות. אני מעדיף חושך. אבל שיש בהירות. כי שיש חושך, העיניים רואות יותר חד מאשר באור. מאשר שתיכנס השמש. יהיה אור בבית. אבל היא תחשיך את העיניים ואת החיים של הילדים שלי. אז יש את הנאורים, את הליברלים. לא כמוני, פרימיטיבי. הם ליברלים. הם ישראלים חדשים. שהכל מרשים לילדים. תן לו לחוות, תן לו ליהנות, תן לו לצאת, תן לו לראות, תן לו לגעת, תן לו לדעת, תן לו ותן לו ותן לו. עד שאתה נותן לו שמש של החיים, ואתה שורף לו את כל החיים. כי זה מה שיש בחוץ. רע. אולי יש כאלה שרואים טוב, אשריהם. כנראה שהם מסתובבים במקומות שאני לא מכיר. אני מסתובב אצל ילדות שיצאו מהכפר של ערבים. ואני מסתובב אצל ילדות שאנסו אותם בברים, שהטרידו אותם בעבודה. אני יושב עם נשים שבגדו בבעלים. אני יושב עם גברים שהאישה לקחה ממנו את הילדים. אני יושב עם אישה שקברה את בעלה. אני הולך מחר להיות מחרתיים מכילה. אצל אמא שקברה ילד בן 22. ואני רואה את זה כל יום, יומיים. פעם היינו רואים בתור ילדים, ילדים קוברים הורים. היום אני רואה הרבה הורים קוברים ילדים. ואתם יודעים למה? שרפנו את אלוקים. שרפנו את החיים. שרפנו את הנשמות ואת הנפשות של הילדים שלנו. כי הכנסנו את השמש הביתה. פעם בית זה היה שמירה. בית זה היה הגנה. היום הבית נהיה יותר מסוכן ממה שיש בחוץ. כי הכנסנו את הבחוץ הביתה. אתם מבוגרים, יש לכם טלפונים. אתם יודעים מה רואים שם ומה אפשר לגלוש שם. ומה אפשר למצוא שם. איך היא אמרה בסדרה, אם אני לא טועה? כמה היא אמרה? 5 לחיצות ואתה נמצא במקום הכי נמוך בעולם. 5 פעולות בטלפון ואתה שם. בדיוק 10 שניות. פעם בשביל לראות משהו לא צנוע, היה צריך ללכת, לחפש, למצוא, אם היית מוצא בכלל. היום, ביד, בחדר, יושבים, טק, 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 והנה, השמש מול הפנים. השמש שתשרוף לילד שלך, וגם לך את החיים. כי בדבר הזה, אין כבוד האדם. בדבר הזה, אין כבוד האישה. בדבר הזה, אין כבוד לזולת. בדבר הזה, אין כיבוד הורים. בדבר הזה יש רק לשון הרע. ובדבר הזה יש את כל הרע שבעולם. ונותנים אותו לילד קטן, שלא מבין כלום בחיים. מלא מבוגר יודע, מבין. אבל ילד, הוא ילד. אתה יכול לעבר לו את העיניים. וילד קטן עיוור, הוא לא רואה כלום מול העיניים. ילדה קטנה בת 16-17 שמתאהבת בבחור, אם תיקח לה את הבחור הזה, היא תמחור את אבא ואמא שלה. והיא תשרוף את הבית שלה. והיא תפרק את המשפחה שלה. כי היא קטנה, היא עיוורת, היא לא רואה. אתה בתור אבא, אתה מבין, זה לא בשבילך, זה... זה סוחר סמים, זה פה, זה שם, זה... הולך עם ילדות קטנות, זה פדופיל, זה. מה, את משוגעת? זה יהרוס לך את החיים. לא, אני אוהבת אותו. היא לא אוהבת אותו, היא עיוורת. מי גרם לזה שתהיה עיוורת? אנחנו, ההורים. הבאנו את השמש, הבאנו את הטלפון, הבאנו את המסך, את הממיר. שמנו אותו בתוך הבית, שרפנו את הילדים. כי אני אדם ריאלי. אם היית אומר לי, יש שם טוב, הייתי אומר לך את השיר. אבל אין שם טוב. זה עושה רק רע.
ובסוף הרע הזה נופל על כולנו. על האבא שנגמרו לו החיים, על הרב שצריך לבוא ולסדר מחדש ולגשר, ועל המשפחות שנהרסות, על הילדים הקטנים שזה מה שהם לומדים. בקיצור, משפחה שלמה הלכה לדורות, כי הכנסת את השמש הביתה. אפשר להחזיר את התקופה של האמא הזו. אם נסתכל איך היא חיה, מה היא ראתה, מה היא עברה, מה היא הבינה, ונבין שאפשר להשאיר את זה אצלנו הבית גם היום. אתה תחליט, אתם תחליטו. אפשר ילדה בת 16-17 בבית, כל היום עושה עוגות ובישולים. ואפשר בת 16-17, מחליפה כל היום גברים כמו גרביים בחיים. אתם מחליטים, לא אני. אני אצלי הבית החלטתי, אני פרימיטיבי. מודה, אני גאה. אני עם גאווה להגיד לכם, פרימיטיבי. אבל הפרימיטיבי הזה, יש לו ילד בן 16, שנכנס הביתה, הוא קם. והוא שואל אותי, מה אתה רוצה? חם, קר, ברגליים, בידיים, מסאז'. באמצע משחק שהוא לא יהיה, אני אגיד לו, ליאור, אני צריך אותך שנייה. עוזב את הכל. עוד שנייה הוא אלוף במשחק. לא, לא, אבא קרא לי. אני, אבא זה הכל בשבילי. ילדה שלי בת 17, בלא, בלי עין הרע, בלי בן פורת יוסף. עוגת שיש, עוגת בננות, עוגת תפוזים, עוגת זה, אלפה חורס, מה שאתה רוצה, הכל, מה שאתה רוצה. כל היום, ספרים, לימודים, הלכות, תהילים, בישולים, שמע ישראל בלילה, לילה טוב. אם אתה יש לך משהו יותר טוב מזה, חדש לי. אין, התאהבתי בו, לא, הוא כבר אקס שלי, איזה מתוק הוא, הוא בלב שלי, הוא עזב אותי, הוא... האם ילדה בת 16? אכזבות, דיכאונות, פרדות. בת 19 מרגישה כמו סבתא בת 80, גמורה. למה? הכנסנו את השמש הביתה. שרפנו את הילדים שלנו, איבדנו את המוסר ואת הערכים שלנו, את הקורני, את השורשים שמהם באנו בחיים, ובאנו משורשים טובים. אף אחד לא ייקח מהיהודים את השורש שלהם. יש לנו שורש נשמה, לב, כבוד. איבדנו את זה. כי יצאנו החוצה, השתגענו, והכנס את השיגעון הזה הביתה. אני אומר, מלא, אנחנו השתגענו. יש לנו ילדים. לילדים האלה יהיו נכדים שלנו. אם הילדים נפלו, איפה הנכדים יגיעו? ואם הנכדים איפה יגיעו? הנינים שלכם? אני לא יודע לאן יגיעו. הגיע הזמן שנוציא את השמש החוצה. נשים אותה במקומה. נוציא את כל הדברים המסוכנים לילדים מהבית. כדי שחס ושלום לא נגיע שיש בית, אבל יתפרק הבית. יש קירות לבנים עם חושך בנפשות של הילדים. וזה בתנאי אחד, שאחרי השיעור הזה נדע ליהנות מהשמש ברגעים הנכונים בחוץ, כדי לבנות בית. למה עובדים כולם בבוקר עד הצהריים ערב? כי יש אור מאלוקים. השמש זה תאורה בחינם. תראה כמה חשמל יש, מיליונים חברת חשמל בשם. מיליונים משלמים. על קצת אורות, קצת מזגנים. הקדוש ברוך הוא מעלה פרוז'קטור לכל העולם בחינם. לפרוז'קטור הזה יש זמן, יש ערך, יש סיבה. בזמן הזה, כדי שנראה, נבנה, יתייבשו, הבטונים, יש הרבה סיבות לשמש. בזכות השמש גודלים הצמחים, גודלים העצים, יש הרבה סיבות שיש שמש. רק שלא נשרף ממנה. רק שלא נכניס אותה הביתה. כי מיקרופון אפשר לדבר דברי תורה. ועם המיקרופון הזה אפשר לשיר שירים של אוי ואבוי, לבחור ובחורה. עם מצלמה כזאת אפשר לצלם דברים שאוי ואבוי לכולנו. אבל גם אפשר לצלם שיעורי תורה.
עם משקפיים אפשר לראות יותר טוב את הטומאה, ואפשר לראות יותר ברור את הקדושה והתורה. יש הכל בחיים. יש גם מסכים. אפשר להשאיר מסך בתנאי שאתה רואה בו רק שיעורים של רבנים. בלי ממיר. אתה בוחר. אתה מסתכל. ולזכור שיש בית. כדי שהשמש תישאר בחוץ. ואם נכנסת השמש הביתה, שרפנו את הבית שלנו. הלוואי שאת השיעור הזה ניקח איתנו לכל החיים. אני רוצה להודות לאלי על הזמנת השיעור. רחמת, תודה רבה. ששיעור כזה, אני אומר לך את האמת, אני לא כל כך תכננתי. נגיעות קטנות ממה שרשמתי, העברתי. אבל אני בטוח ב-100%. אני לא ב-100%, אבל 400%. שנשמעת נקדם בת פנינה. נקדם בת פנינה. ודאי לי שנשמתה היא זו שו. נתנה לי את הכוח להגיד את המילים, שוודאי לי שאם היא הייתה יושבת פה לימיני, הייתה אומרת לי תודה רבה על המילים האלה. אז ודאי לי שלא מכוחי דיברתי, אלא מכוח נשמת הנפטרת, עליה שלום, שתהיה נשמתה צרורה בצרור החיים גן עדן עליון, ושתמשיכו להזכיר אותה בטוב ובנעימים, להיזכר בה, להתגאות בה, ושהערבים שקשורים אליה, רגעים שקשורים בה ולזכרה, יהיו תמיד בגדר דברי תורה. כי שום דבר לא יעזור לה. אפשר לשטוף את המצבה שלה, אפשר לעשות הרבה דברים, זה לא עוזר, אין לזה מקומות, אין לזה הסמכות או... יש דבר אחד שיעזור לאישה הזו. זה מה שיעזור בסוף לכולנו. זה תורה, מצוות ומעשים טובים. עשינו פה היום תורה, קיימנו פה מצווה תלמוד תורה. ואחרי השיעור הזה ודאי לי שנעשה מעשים יותר טובים. אז קיימנו את הכל בשבילה. ולרפואת כל מי שהזכרנו, ותכף כאן בשורה למטה, יוזכרו כל השמות שיקרנו, ההקדשות, וזה המקום לך, למי שסייע ותמך לערב הזה, כדי שנביא לפה את המצלמות, עריכה, וכל מה שקשור לכל הפרוצדורה הזו, זה המקום להגיד לך תודה על העזרה והתמיכה, כדי שיהיה לנו תיעוד של האישה הזו, יהיה בעזרת השם נחת במקומה לנצח. אמן, אמן ואמן. מה צדיק? בעזרת השם. קהל קדוש, רם לאהובים שלי, תודה רבה לכם. שהקדוש ברוך הוא יראה לכם רק טוב בחיים. שבעזרת השם נראה שמחה ועושר עד בלידי. מי שרוצה להזמין שיעורי תורה, 050-63-222-63. קהל קדוש, משפחה קדושה, משפחת יושבייב. כל הברכות שבתורה על ראשכם, מעתה ועד עולם. אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, ולפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.